שי עצמה היא בעצם גננת, היא מנהלת גן, אבל עכשיו היא התחילה תפקיד חדש, היא מנהלת מערכת החינוך של קיבוץ משמר העמק. טוב, אז כבר הצגת אותי, אז חסכת לי את ההצגה. אני רק אגיד ככה כבר, שאחד ממסקנות המחקר זה שגננות לא רגילות לחשיפה, אז גם אני לא רגילה לחשיפה גם בעולם האקדמיה. אוקיי. טוב, אז רקע התקופה, אתם גם שמעתם ככה בהרצאות קודמות, אבל באמת זאת הייתה תקופה עם חוסר יציבות גדולה מאוד, אתגרים שגם ילדים, גם הורים, גם אנשי חינוך נאלצו ככה להתמודד איתם. המחקר הספציפי שלנו מתמקד בתקופות שהמסגרות החינוך היו סגורות בעצם בסגרים. בתקופת הקורונה היה גם שינויים בתקשורת בין הגננות להורים. נאלצנו להיות עם מסכות, היו תקופות שלמות שלהורים היה אסור להיכנס לגן, וגם אם כבר נכנסים לזמן קצר, אין מסיבות משותפות, אין אירועים משותפים, ומרבית התקשורת היא נעשית דרך המדיה הדיגיטלית. אמצעי התקשורת הדיגיטליים שגננות עשו בהם ככה שימוש, מפגשי זום, כולנו מכירים, גם אנחנו עכשיו פה משודרים בזום, אפליקציה שככה נכנסה חזק. גננות פתחו אתר גן, שלחו מיילים, לוח פדלט, כל מיני אמצעים דיגיטליים כאלה, ואפליקציית וואטסאפ עשו בה שימוש רב, כשהשימוש הוא הודעות טקסט, הודעות קוליות, שיחות וידאו, ושליחת תמונות וסרטונים, כשהמחקר הספציפי שלנו מתמקד בסרטונים שהגננות שלחו. טוב, סקירת הספרות שבבסיסה, ככה, המחקר שלנו מתבסס עליה, היא כמובן, יש את המודל האקולוגי של ברונפנברנר, שככה קצת דובר על כל ההשפעות ההדדיות על הילד ועל הסביבה, תיאוריית ההתקשרות של בולבי, למידה תוך אינטראקציה של ויגוצקי, וגם יש כמובן את תיאוריית התיווך של פוירשטיין, ומחקרים עדכניים של למידה מרחוק בקורונה בגיל הרך. אני אגיד שהמחקרים ככה העדכניים באמת מראים שיש קושי בלמידה מרחוק, בהתאם למאפייני הלמידה של הילדים בגיל הרך והחשיבות של ההורים שלהם. אז כמו שסיגל אמרה, המחקר הוא מחקר איכותני, מסוג פרשני. בעצם לא עשינו לא רעיונות, לא שאלונים, לא תצפיות. לקחנו טקסטים ויזואליים שכבר נוצרו בלי קשר למחקר. גננות שלחו את הטקסטים האלה לילדי הגן שלהם, להוריהם. אני פניתי ככה לקולגות בכל מיני קבוצות, ויאמר ששיתפו איתי פעולה מאוד יפה, וקיבלתי די הרבה סרטונים. הסרטונים שנבחרו לתוך המחקר זה 7 סרטונים שלא מופיעים בהם פרטים של הילדים, לא של הורים, כי היו גם סרטונים כאלה, ושקיבלתי אישור כמובן מהגנות להשתמש בהם. הפרשנות נעשתה ככה לפי השיטה של קריאה ספרותית, שיטת הניתוח של קריאה ספרותית של אלקד למן, לפי 5 ככה היבטים שמשתמשים בהם. טוב, אז ככה ממצאי המחקר בגדול, קודם כל אני נכנסתי למחקר כגננת, מצאתי את עצמי בסגר הראשון, פתאום שולחת סרטונים, מצלם את עצמי, מצב מאוד מביך, מאוד מבלבל, לא ברור מה מצפים ממני, מה רוצים ממני, מה הילדים צריכים, כמה נוח לי, נעים לי, הייתי עם הילדים האישיים שלי, אני אימא, יש לי 3 ילדים בבית, באמת ככה, יכול להיות שהסגר הראשון ככה היינו נורא בהיי, אבל בסגר השני ובשלישי כבר קצת פחות. אז ככה היה לי חשוב לנסות להבין מה באמת, איזה שימושים גננות עשו בכלי הזה של הוואטסאפ, דרך הסרטונים, איך ניסו ללמד דרך זה, איך ניסו לשמור על קשר, מה הם בעצם ניסו לעשות עם הסרטונים. אז בהיבט של דרכי הוראה, בלטו ככה כמה דברים משמעותיים. קודם כל, למידה תוך התנסות. גם בגן, ילדים לומדים תוך התנסות, תוך אינטראקציה עם הסובבים אותם, עם החפצים והדברים שיש סביבם. וגם בסגרים, הגננות המשיכו להציע לילדים פעילויות. אז אני אתן לכם ככה עכשיו, אני אעשה... איך אני נכנסת לקישור, לחיבור של זה? כן. שזה ייכנס. דוגמה, קטע קצר מתוך סרטון שגנן מציע בסגר השני לילדים ולהוריהם להכין יין רימונים. בדומה לדברים שעושים בגן בשגרה. אוקיי, כן. לכבוד חג סוכות שקרב ובא עלינו לטובה, נלמד גם להכין יין רימונים.
כי אם זה לימון חמוץ, נסתך יותר סוכר, אם הוא מתוק, קצת פחות. והדרך הפשוטה והכיפית ביותר זה פשוט לפתוח אותו לאט לאט ולהוציא את הגרגירים. זה קטע מתוך סרטון. אני אגיד, הסרטון עצמו גם בכל מקרה היה סוג של ערוך, קצר, מותאם ככה ליכולות הקשב של הילדים. אבל בהחלט בעצם מה שניתן לראות מהסרטון הזה, שהציעו לילדים פעילויות שהם יכולים להתנסות ולעשות וללמוד דרכם. סרטון השני. כן, הסרטון השני, על מה נחקץ? על עידוד הסקרנות? אוקיי. אז זה עוד היבט שככה בלט בסרטונים, וככה יש פה קטע קצר מתוך סרטון, שרואים פה ככה בצורה יותר מובהקת את הרצון של הגננת לעודד את הסקרנות, שזה חלק ממאפייני הלמידה של ילדים בגיל הרך. אז היום אני אגיד לכם חידה שאני רואה כאן משהו ביער. זה פרח שפורח בחורף, בצבע אדום. פה בשדה ליד הבית אני רואה גם, גם סגול, גם לבן, אבל בעיקר אדום. תנסו לנחש מה זה הפרח הזה, כשאני אגיע קרוב אני אוכל לצלם לכם. אוקיי, אז גיליתם את התשובה לחידה? זה סרטון שנעשה בסגר השלישי, אנחנו יכולים ככה כבר דרך הסרטונים להבין על איזה עונה מדובר ומתי ככה הסרטונים האלה נשלחו. גם הצורך לתווך לילדים בלמידה שלהם, גננות ניסו לתווך בדרכם, זה אני ככה הסתכלתי על זה בבית חד צדדי, אבל דבר נוסף שככה בהרבה מאוד מהסרטונים, גם להציע לילדים לצאת לטייל ולחפש כלניות, גם להכין עין רימונים, ההורים נדרשים פה כמתווכים. זה לא ראו שגננות נטו על זה את הדעת בסרטונים. היבטים של קשר, בלט ככה רצון לקרבה על אף הריחוק, רצון ככה לייצר קשר וקרבה, אז שימוש בשפת גוף להבעת אהבה, ושילוב בין החיים הפרטיים למקצועיים, כמו שאמרתי גם אני הייתי עם ילדיי והם גם היו מצולמים די הרבה, אז גם פה אני אראה לכם ככה סרטון שגננת צילמה את עצמה בסגר הראשון עם הילדה הקטנה שלה. זה קטע מתוך הסרטון. מדובר על תקופת רגע, סוף הסגר היה רגע לפני יום העצמאות. נשיקות וחיבוקים כמובן גם לילדה האישית שלה, כי אנחנו גם היינו אמהות במשרה מלאה בתקופה הזאת, אבל גם לילדי הגן שהקשר איתם ככה היה פחות משמעותי. והסרטון האחרון שאני רוצה להראות לכם זה שמירה על השגרה. בעצם בתקופת הסגר כל יום הרגיש קצת כמו יום שבת. היה ככה עיסוק הרבה באיזה יום היום וככה לעזור לילדים ואולי גם לעצמנו קצת לארגן את הכאוס שהיינו בו. אם אפשר להפעיל, ואני מתחיל לך את זה אחר כך את הדיבור. בוקר טוב. איזה יום היום, איזה יום היום, יום ראשון, יום ראשון. איזה יום היה אתמול, איזה יום היה אתמול, יום שבת, יום שבת. ואיזה יום יהיה מחר, יום שני, יום שני. אז היום אנחנו לא הולכים לכאן, אנחנו גם בסגר, ואנחנו בבית. אבל כמו שאתם רואים, אני בחוץ, כי אפשר לצאת החוצה. אז באמת הצורך לשמור על השגרה, אני חושבת זה גם היה העניין הזה שכל יום קצת הרגיש כמו שבת ולא היה סדר יום שכולנו ככה מאוד רגילים לעבוד בתוכו. וגם הצורך של הגננות לעשות את מה שהן מכירות בעצם, זה השגרה שלהן, ככה הן מכירות את האינטראקציה שלהן עם הילדים. ואני חושבת שזה אחד
הסיבות, אחת הסיבות לצורך של הגננות לעסוק בשגרה. מסקנות. בעצם, ילדים לומדים תוך התנסות, דיברנו על זה, יש גם תיאוריות על זה, לא המצאנו, אבל בהחלט רואים בסרטונים שגננות כיוונו את הוראתן לבית הזה של מאפייני הלמידה של ילדים בגיל הרך, ולכן הם המשיכו לזמן פעילויות. אני אגיד שבסגר הראשון, דווקא הסרטונים היו הרבה יותר קשורים לקשר ולתקשורת, ופחות ראיתי הצעה לפעילויות, ובסגר השני והשלישי, כל הסרטונים, ללא יוצא מן הכלל, היה בהם היבט של איזשהו רעיון למשהו שאפשר לעשות. מסקנה שנייה, וזה ככה קצת מדבר על החשיבות של ההורים, ששמענו על זה בהרצאות הקודמות, בעצם ילדים צריכים גם תיווך בלמידה שלהם, זקוקים לנוכחות של מבוגר, משמעותי, בסיס בטוח, בגן, גננות עושות את זה, גננות, סייעות, צוות הגן. בלמידה מרחוק בעצם ההורים הפכו להיות המתווכים. מה שככה בלט מאוד בממצאי המחקר, שגננות לא נתנו על זה את הדעת. לא הוזכרו ההורים באף סרטון, בשום היבט, לא למשל הרימון שככה ראינו, היה שלב שהוא מנחה איך לחתוך ולפתוח את הרימון, וילד בן 4-5 בטח לא ייקח סכין ויחתוך ויפתח את הרימון. לא נאמר, תבקשו מאבא, מאמא. ממש ככה בולט, אבל זו מסקנה. ובאמת המסקנה שיוצאת מזה זה שהשותפות של ההורים בלמידה מרחוק הכרחית. אם בשגרה ההורה צריך להביא את הילד לגן, וברור שאם יש תקשורת טובה בינו לבין הגננת, זה משמעותי וחשוב, זה לא הכרחי. יכול גם להתקיים גן טוב, הילד יכול ללמוד בגן, בלי שההורה יהיה מאוד מאוד שותף, מעורב, פעיל. בלמידה מרחוק הסרטונים נשלחו לוואטסאפ של ההורים. ההורים הם קודם כל היו מין מסננת ראשונית, אם אני בכלל מראה לילד את הסרטון או לא. יש הרבה הורים שהשאירו את האינפורמציה הזאת אצלהם, ובכלל לא חשפו אותה לילדים. ואם כבר הראיתי לילד את הסרטון, האם אני עושה את כל מה שהגננת מציעה לי, האם באמת בא לי עכשיו לצאת לטייל, האם עכשיו באמת בא לי להכין רימונים? אני מניחה שהרבה הורים בחרו שלא. ובאשר לעניין הזה, באמת עולות שאלות לגבי תפיסת תפקיד הגננת בלמידה מרחוק. מה היא אמורה לעשות? מה היא אמורה לעשות כשהילדים נמצאים עם ההורים שלהם? מה ההורים מצפים ממנה? מה המוסדות ומשרד החינוך והממונים מצפים ממנה? מה היא חושבת על עצמה שהיא צריכה לעשות? ככה זה לא היה מאוד ברור, הרגשתי שהן ככה מאוד רוצות לעשות את מה שהן מכירות. עוד דבר שככה בלט, שהגננת עבדה לבד. לא ניכר עבודת צוות בסרטונים, יכול להיות שסייעות ואנשי צוות שלחו סרטונים, והמחקר שלי עוסק ולכן זה ככה נעדר מהמחקר, וגם יכול להיות שפשוט גננות הרגישו שהאחריות היא עליהם, הם קיבלו הוראות מהפיקוח ולכן הן עשו את מה שהם עשו. ושאר חברי הצוות נשארו איפשהו מאחורי הקלעים, מאחור. או לא בקשר. והמסקנה שכבר אמרתי אותה בהתחלה, גננות לא רגילות לחשיפה. וגם ההיעדר הדיבור שלהם על הצורך בתיווך של ההורים ובנוכחות של ההורים, סביר שהיא נבעה מהמבוכה ומהסיטואציה הזו שבכלל הן עומדות לעיניהם של ההורים. וזה ככה מסקנה מאוד משמעותית שככה, אם אני אגיד מה צריך לעשות בעצם, צריך להכשיר את הגננות ללמידה מרחוק. באופן כללי גם בתחום הטכנולוגי יש גננות שמאוד התקשו, עשו הכשרות תוך כדי, משרד החינוך ככה מאוד מאוד ניסה להפעיל את כל המשאבים ולעזור לגננות, אבל יש גננות שזה אתגר אותה מאוד. אבל גם בעבודה מול קהל, פתאום ככה גננות צריכות לעמוד ולעמוד מול אנשים מבוגרים, הן רגילות להיות מול הילדים, זה קהל פחות שיפוטי. וגם הנושא הזה של החשיבות של ההורים, כן, ההורים יישארו בבית, לא יישארו בבית, אם כדאי, ומה הרווחים. אני חושבת שהמקום הזה של הגננות להנחות את ההורים, איך הם יכולים לתרום ללמידה של הילדים, איך הם יכולים לסייע להתפתחות שלהם במצב כזה של סערה רגשית וכאוס, חיים פרטיים, צריך לעבוד, צריך להיות עם הילדים. אני חושבת שהגננות יכלו לסייע להורים בעניין הזה, והם לא עשו את זה כי הם לא ידעו לעשות את זה.
ופה בהקשר הזה גם אני חושבת ששווה לבחון את העמדות של ההורים ביחס ללמידה מרחוק בגיל הרך, של הגננות עצמן. אני לקחתי את הסרטונים ופירשתי אותם, אבל היה שווה לראיין אותם ולשאול אותם איך הן חוו את התקופה הזו ואת התפקיד שלהם בלמידה מרחוק, וכמובן קובעי מדיניות שהנחו את הגננות מה כן לעשות ומה לא לעשות, ודרשו מהם כל מיני דברים שאולי היו פחות תואמים את הצרכים של השטח. וזהו, עמדתי גם בזמנים. תודה רבה. 5 דקות לשאלות. אז ההנחיות, קודם כל הם גם ככה השתנו והשתפרו עם הסגרים ועם הזמן. בגדול נתנו די הרבה אוטונומיה לגננות ולבחור את אמצעי התקשורת. זאת אומרת, לא חייבו, יש אולי פיקוחים ומקומות עצמם שכן חייבו, אבל דרשו לייצר קשר, דרשו לעשות גם מפגשים ככה קבוצתיים, זום או כל מיני דברים כאלה, בעיקר דרשו לשמור על קשר ועל שגרה ולייצר למידה. זאת אומרת, שלא יהיה עיכובים בלמידה, תחומי הליבה, זה נאמר. זאת אומרת, כל גננת עשתה עם זה מה שהיא ראתה לנכון, אבל כן, זאת הייתה דרישה מהגננות לעשות. מעניין אותי לדעת מה את חושבת על זה. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות את זה איך את רואה את האפקטיביות של הפעולות האלה ובמה. אני חושבת שבאמת כוונת המשורר שלא ייווצרו פערים אכן מושגה. או שאולי יושגו מטרות אחרות? שאלה טובה. אני נכנסתי למחקר מתוך המקום האישי שלי, שבאמת ככה תהיתי איזה סרטונים אני אמורה לעשות ומה אני אמורה ללמד. אני חושבת שלעסוק בתחומי הליבה בסרטונים זה פחות משמעותי ופחות אפשרי. אני חושבת שהשמירה על הקשר זה הדבר הקריטי ביותר, בטח בשביל ילדים קטנים, בשביל תחושת הביטחון, בשביל הידיעה שיש מישהו שמחכה לי, יש מישהו שרואה אותי, יש מישהו שאוהב אותי. זה האפקטיביות הגדולה של הסרטונים. בסגר הראשון זה יותר בלט, ואני אראה לכם סרטון אחד מהסגר הראשון, אבל זה יותר בלט שגננות כיוונו את זה, ואחר כך באמת איפשהו הציפייה שהם ימשיכו לעבוד וימשיכו ללמד, כנראה קצת בלבלה את המטרות האמיתיות של הדבר הזה. וכן, לשמור על קשר עם הילדים, ולא להתנתק ולהיעלם. אני חושבת שהיה איזה אלמנט גם פוליטי בתוך זה, שהסחקורת בן דוד, היא צריכה להוכיח שהגננות של העובדות, כדי שלא יוציאו אותן לחל"תים, לפחות בתור אימא אני יכולה להעיד שכאילו זה היה קצת מוגש, הדבר הזה שהן צריכות להוכיח שהן עובדות, שהן לא יושבות בבית. כאילו יש שם גם איזה פוליטיקה, איזה פנימה. נכון. אני חושבת שגם בתחושת אחריות של גננת, יש לך קבוצת ילדים והורים שאת אחראית עליהם. ותחושת המחויבות כלפיהם היא גם הייתה משמעותית בעניין הזה, וגם באמת להרגיש שאנחנו עובדות. ביום יום אנחנו מ-8 בבוקר עד 2 בצהריים, כל כולנו לילדים האלה, פתאום לעשות סרטון ביום, ואולי איזה מפגש זום פעמיים בשבוע, זה כאילו נורא מעט. תודה. תודה רבה.